ערב טוב, ערב טוב חברים, ערב טוב לכל המצטרפים ללייב, ערב טוב לכל מי שיבוא לשמוע היום קצת על מה שהיה בשוק הנדלן בשבוע האחרון. שנייה אחת רגע, אנחנו בינתיים מחכים שיגיעו אנשים, כרגיל, וכרגיל יגיעו קצת אנשים. בכל זאת יש, היה לנו התפתחויות נהדרות בשוק הנדלן בשבוע האחרון, כפי שיש כל שבוע, כפי שבכל שבוע אנחנו ממשיכים ומדווחים, והמגמה נהדרת. זאת אומרת, נכון, עוד אין לנו קריסות וזה, אבל חבר'ה, שוק הנדלן זה לא קמים בבוקר ועושים מה שרוצים. שוק הנדלן, זה, אפשר לצייר את שוק הנדלן כמו משחטת ענקית. אתם יודעים שהנוסעות מטוסים האמריקאיות, אלה שנוסעות 10,000 מלאכים עליהם, שזה עיר שלמה, הן מתחילות, אם הן מגיעות לנמל, אם הן נוסעות לכיוון חיפה, אז הן מתחילות את הברקס שלהן 100 קילומטר לפני החוף, אתם מבינים מה זה? ואם הן לא עוצרים 100 קילומטר לפני החוף, הופ, הן יעלו על הנמל. כי זה משחטת, כי זה עוצמה, כי זה, יש להן, מה שנקרא, הן בשבונג. זה מה שהיה לנו בעצם בשמונה שנים או בתשע שנים האחרונות של הנדלן. הוא בשבונג, היה למעלה, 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 למעלה. אז בשביל לעצור את המשחטת הזאת של הנדלן, דרוש יותר מאשר לעצור כמו ההוא ברכבת, בסרטים המצוירים שעוצר את הרכבת, שהוא שם את הברקס. זה לא רכבת נוסעת, זאת משחטת, חבר'ה. היום שמעתי את המספר, שוק הנדלן הישראלי זה 3.5 טריליארד שח. אתם מבינים מה זה לעצור את המשחטת הזאת? זה משהו מטורף לגמרי. אז נכון, אז המשחטת, גם שהיא רוצה להסתובב, המשחטת הזאת שהיא רוצה להסתובב בים התיכון, היא גם כן מתחילה להיעט כמה עשרות קילומטר לפני זה, ועושה את הסיבוב, ושהיא עושה את הסיבוב. אבל אחרי שהיא עשתה את הסיבוב, והיא מתחילה לתפוס תאוצה בחזרה, אתם יודעים לאן זה הולך. שוק הנדלן זה לא משחק ילדים, זה לא קמים בבוקר כמה אנשים, יאללה בואו, מורידים מחירים, הנה הם ירדו. יש צריך לעבוד על ההיצע, ולעבוד על התודעה, ולעבוד על התקשורת, לא לעבוד עליהם, אלא שהם כולם יעבדו ביחד למעלה. מעבר לעניין הזה שיש לנו בעצם את המחזורים של הגיעות והשפל בעולם הנדלן שדיברנו עליהם כבר המון המון פעמים, אז נכון שזה תמיד עולה במשך כמה שנים, בערך 8-9 שנים של עליות, ואז 8-9 שנים של ירידות, ואז עוד פעם 8-9 שנים של עליות. חבר'ה, הדבר הזה הוא מחזורי בכל העולם, קרה גם בישראל, ויקרה גם עוד פעם. בסופו של דבר, מה שחשוב זה שהאמפליטודה, כמה שזה עלה, הביא אותנו לבועה ענקית. וכמו שזה עלה, אגב, המחזורים האלה במקומות נורמליים בעולם, זה עליות של 10-15-20%, ואז ירידות של 10-15-20%, כי זה מחזורים של בנייה, ושל עודף היצע, ושל מחסור. גם פה זה קרה, אבל פה זה עלה, יש לזה הרבה סיבות שזה עלה יותר מדי, לא ניכנס לכולם, בדף אנחנו מדברים על זה כל הזמן, בסוף של דבר, כמו שזה עלה, זה ירד. ואנחנו יודעים את זה. השאלה זה מתי וכמה. אז נתחיל קודם כל בחדשות הכי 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 מרעישות היום. בעצם הלמ"ס הודיע שיש לו בעיות חמורות במדידת מחירי הדירות. בעצם הלמ"ס הודיע שיש בעייתיות מאוד מאוד גדולה באיך שהוא מודד את מחירי הדירות. והוא הודיע היום שהלמ"ס אמר במפורש, אנחנו ישבנו על זה בגלל הביקורת הציבורית. בגלל הביקורת הציבורית הם פתאום הבינו שהמון דברים שהם עושים בשיטה שהם מודדים היא בעייתית. אבל זה ניצחון גדול לדף חבר'ה. זה לא עושה למס פתאום כמה. אני רוצה להגיד לכם שלפני שנה העלינו בדף את הטענה שיש בעיות במדידות של מחירי הדירות כפי שהלמס מודד אותם. אתם לא יודעים מה היה. לפני שנה היינו חלשים, היינו 10-15 אלף איש בדף. האינטרסנטים קפצו עלינו, קוטרים, בחיינים, הם לא יודעים להפסיד, מחירי הדירות גבוהים, מאשימים את הלמ"ס, מאשימים, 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 מאשימים. נכון? אז אנחנו כתבנו על זה פעם, פעמיים, שלוש, הבאנו דוגמאות של הלמ"ס, של העיוותים, של הטעויות, אני לא רוצה להגיד שקרים, אבל דרכים לא סטטיסטיות למדידות של מחירי דירות.
ואחרי זה באו כמה עיתונאים והתעניינו וקיבלו מידע, ואז גלובס יצאו בכל מיני כתבות, אלי ציפורי הגדול יצא בכתבות בגלובס, דברים שאנחנו לא היינו חושבים עליהם. הוא מצא שמחירי הדירות בתל אביב, שהם 10%, כל מחוז תל אביב הוא 10% משוק הדיור בארץ, אבל בתוך המדד של הלמ"ס הוא 20%. אתם מבינים? זאת אומרת, זה מישהו קונה בית בתל אביב ב3.5 מיליון שקל, צריך ממול 10 בתים באפולה כדי לאזן את העלייה הזאת. זאת אומרת, על המס, ועכשיו כל הזמן, בגלל שמחירי הדירות בתל אביב הם הכי גבוהים, גם האחוז שלהם הלך ועלה. זאת אומרת, ככל שמחירי הדירות עלו, האחוז של תל אביב עלה, וזה עלה עוד יותר את מחירי הדירות. זאת אומרת, באופן מלאכותי, גרמו למחירי הדירות פה לעלות. הרי מה הקשר בין זה שמישהו קונה בית ב3.5 מיליון שקל בתל אביב, לאיזה חורבה בקומה שלישית בירוחם? חבר'ה, אין שום קשר. יכול להיות ששם יש עודף היצע עצום, אבל פתאום הם קוראים בעיתון, מחירי הדירות עלו ב10%, אופס, בעל הבית שרוצה למכור, מבקש עוד 10% על הבית שלו. למה? כי על המס אמר. אז זה חלק מהיכולת שלנו להשפיע על השוק, על השינוי של התודעה, להשפיע על האנשים שם שקובעים. חבר'ה, זה בזכותכם, כי אתם הולכים ומשתפים ומביאים כבר 90 אלף איש לדף. אם אתם לא הייתם מביאים 90 אלף איש לדף, לא היו מתייחסים אלינו בכזאת רצינות. אז תמשיכו להזמין, תמשיכו לעשות לייקים, תמשיכו להגיב. כל הדברים האלה חשובים. הלייקים חשובים בשביל פייסבוק, כדי שהוא יעשה את זה ויראלי. התגובות שלכם חשובות כדי לעשות את זה ויראלי. השיתופים שלכם חשובים כדי שיגיעו עוד אנשים לדף, ועוד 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 אנשים. ושיהיה אנחנו, כל כך הרבה אנשים, אנחנו כוח. 90 אלף איש כבר אי אפשר להתעלם מאיתנו. וזה על המס. ואם אתם זוכרים את כחלו, את גלנט, סליחה. מה גלנט אמר לפני חודש ומשהו? שמחיר דירה בישראל צריך להיות 700 אלף איש, 700 אלף שקל. איפה הוא שמע את המספר 700 אלף שקל? חבר'ה, זה פימפום שלנו בדף מהיום הראשון. ושאנחנו אלינו את העניין של ה-700 אלף שקל, וואו, כמה חטפנו בדף. אתם עוזים, אתם משוגעים, מה קרה לכם? זה לא יכול להיות. והנה, גם שר הבינוי והשיכון במדינת ישראל אומר, דירה בישראל ממוצע צריכה לעלות 700 אלף שקל. והלמ"ס אומר, אנחנו מודים בתאוריות שלנו. ושלא נשכח את כחלון, שאנחנו יצאנו פעם על זה שיש לקבלנים 30 אלף דירות מוכנות, שהם לא מצליחים למכור אותם, כולם אמרו שאנחנו עזועים. והנה גם כחלון פתאום הודיע אז, לפני שנה ומשהו, שיש 30 אלף דירות לקבלנים. כל הדברים האלה הם חשובים, הם משנים את התודעה. פתאום אנשים קוראים שיש המון דירות, פתאום אנשים קוראים שהלמ"ס מזייף, פתאום גלן תומס שזה 700 אלף שקל. אבל הדרך עוד ארוכה. יש עוד המון דברים שאנחנו צריכים לשנות. המון המון. אנחנו מדברים על ההיצע הענק הזה, מדברים על דירות הרפאים, מדברים על היצע של עשרות אם לא מאות אלפי דירות. אנחנו יודעים שיש עשרות אלפי משקיעים במדינת ישראל שהם היום תקועים עם דירה ולא מצליחים למצוא שוכרים. חבר'ה, הדבר הזה יצא וזה יתפוצץ. כמובן שאנחנו יודעים שתהיה ועדת חקירה על הבועת הנדלן הישראלית, איך היא התנפחה, מה היו האינטרסים, ואיך היה אפשר למנוע את זה. את כל זה אנחנו יודעים. זה יקרה בסופו של דבר, כי לא יוכלו להתעלם מכל מה שקרה פה בשנים האחרונות, מהגזל והשוט של הזוגות הצעירים. אתם חושבים שאלה שקנו בית לפני 2 או 3, ב1.6 מיליון, 1.7 מיליון, ומבסוטים שהם קנו בית, כי זה בעצם עלה מאז כמה אחוזים, אתם חושבים שהם יוכלו לנצח לשלם את המשכנתאות המטורפות שהם לקחו? כבר היום הם במצב מאוד מאוד קשה. ומה יקרה שהריבית תעלה? ומה יקרה שהמדדים יחזרו לעלות? חבר'ה, כל מדד מתווסף על כל הכסף שהם חייבים. שתבינו, שיש 1 מיליון שקל חוב, והמדד עולה באחוז, חבר'ה, הם חוטפים את כל האחוז על כל המיליון. ואם ב10 שנים זה יעלה ב20%, אז הם יחטפו 200 אלף שקל שהם יצטרכו להחזיר. זה הכל דברים אמיתיים מהחיים. אז אלה שקנו בתים גם ב-2014 וגם ב-2013 במחירים מופרכים שלא ישמחו. אז אנחנו מנסים להזהיר את כולם. תיזהרו חבר'ה, לפני שאתם קונים, תעשו טוב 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 את החשבון שלכם. מה שחשוב, שכל ההחזרים על כל ההלוואות של נדלן, לא רק משכנתה, גם אם לקחתם הלוואה משלימה של הלוואה לכל מטרה,
להשלים את ההון העצמי. גם אם לקחתם מהסבתא 100,000 שקל ואתם צריכים להחזיר, חבר'ה, זה הכל כסף שצריך להחזיר אותו, שכל זה ביחד לא יעלה על רבע מההכנסה נטו של המשפחה. בעולם אומרים 28%. לכו ל-28%, כי זה מה שאומר כל הכלכלנים וכל המחקרים. מעבר ל-28%, יש בעיה חמורה, ומשפחות אמורות יכולות להיכנס ממש למה שנקרא לרוטינות של מינוס, ועוד הלוואה לסגור את המינוס, ועוד הלוואה, ועוד הלוואה, והלוואות האלה הן נורא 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 יקרות. בסופו של דבר, מה שחשוב זה שתוכלו לעמוד בהחזרים. אגב, יש מגמה שאני פשוט לא מבין אותה, מחיר למשתכן. נכון, יש הזדמנויות נהדרות במחיר למשתכן, והיום קראנו אתמול קראנו שחברת כנסת מכולנו זכתה בגליל ים בדירה במחיר למשתכן. אגב, זכייה בחוב, כן? אני לא יודע מה זה הזכייה הכל כך גדולה הזאת. אבל יש הזדמנויות, יש בתים בכל מיני מקומות, בחצי מיליון שקל, 600,000 שקל. אבל גם מי שלוקח בית במחיר המשתכן ב-1.6 מיליון, שיעשה חשבון לפני זה אם הוא יכול להחזיר את הכסף. זה נהדר שזכית. אבל אולי אתה מכניס את עצמך למצוקה תזרימית מאוד קשה, כי לא תוכל להחזיר את ההלוואה. חבר'ה, אין דרך אחרת. צריכים לדעת לעשות חשבון. אתם יודעים כמה אנשים פונים אליי, אחרי שזכו במחיר למשתכן, והם פתאום מתחילים לשאול אותי על המשכנתה, והם לא יודעים לאיפה לגשת למשכנתה. אנשים שחשבו שהם לוקחים 1.6 מיליון, והם יחזירו 2.5, 2,500, 3,000 שקל בחודש, זה לא הגיוני. אי אפשר להחזיר מספרים, ופתאום הם שומעים שצריכים להחזיר 5.5-6, והם בפאניקה, והם זכו. אז שואלים אותי, לוותר, לא לוותר, זכינו, זאת הזדמנות, נחזיק את זה כמה שנים, ונעשה כמה מאות אלפי שקלים, ומה בינתיים? ואם המחירים ירדו? לא יודע, אנשים לא עושים חשבון. אז כל אחד שחושב לקנות דירה, הוא חייב לעשות חשבון מלמעלה עד למטה, כמה הוא הולך להחזיר, כמה הוא יכול לחסוך מזה, לא להיכנס למצוקות. אם אתם כל ההכנסה שלכם היא X, ואתם מתחילים בהחזר יותר גבוה, לא תגיעו רחוק. בסופו של דבר, כמו שאמרתי, יש לנו עוד דרך ארוכה. אז הלמ"ס כבר הודעה, וגלנט כבר אמר 700,000, והבאנו את כחלון להגיד מה שצריך. אבל עדיין, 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 יש כל מיני כתבות על זה שצריך פתאום. איזה פרופסור אחד יוצא בכתבה בעיתון, מצטטים אותו, שצריכים 80,000 דירות חדשות בכל שנה. ואני חושב על זה, 80,000 דירות חדשות בכל שנה. זאת אומרת, ל-160,000, לגידול הטבעי של ה-160,000 איש, כולל עולים חדשים, בעצם מה שהוא אומר, זה שכל שני אנשים צריכים דירה. אתם מבינים? עכשיו, קודם כל התברר שהוא לא אמר את זה, וזה ציטוט לא נכון, אבל נגיד שהוא היה אומר את זה, וזאת כתבה, הרי יכול להיות בכלל שכל שני אנשים צריכים דירה בישראל, הרי הממוצע לאנשים במשק בית הוא 3.32. מה עם, עם אנשים שיש להם 3 ילדים, ו-4 ילדים, ו-5 ילדים, ו-6 ילדים? מה, הם כאילו כל שני אנשים יצטרכו דירה? אז אם ככה פתאום יש שכל אם יש על כל משפחה של מרובת ילדים, נצטרך שכל אחד יהיה לו דירה. יש פה בעצם פימפום אינטרסנטי לא הגיוני, ואלה שמפרסמים את זה לא חושבים עד הסוף. אם בא מישהו כותב שצריכים 80,000 דירות בשנה, עכשיו אני לא מדבר בכלל על עוד משהו, של ה-80,000 הבנייה האלה צריך גם להוסיף את ה-12,000 דירות של העריריים שהולכים לעולמם. חבר'ה, זה עוד משהו שאנחנו צריכים להתחיל לפמפם בדף, וכדאי שתשתפו את זה, ושאתם עושים טוקבקים ואומרים לכם שיש מחסור, תגידו כל הזמן 12,000 דירות של עריריים מתפנות וחוזרות לשוק. כתבתי לבנק ישראל, כתבתי ללמ"ס, כתבתי למפקחת על הבנקים, למה אתם לא סופרים את ה-12,000 דירות של העריריים? הם לא יודעים על מה אני מדבר, הם לא קיימות. אנשים מתים, 44,000 איש מתים בישראל בכל שנה, הדירות שלהם נעלמות. נעלמות, לא קיימות. לא קיימות בשביל הלמ"ס, לא קיימות בשביל בנק ישראל, לא קיימות בשביל משרד הבינוי והשיכון. כל התוכניות שבכלל כמה צריך לבנות, אף אחד לא לוקח את זה בחשבון. עכשיו תבינו, בעשר השנים האחרונות חזרו ככה לשוק יותר מ-100,000 דירות. אז מספרים לנו, יש מחסור, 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 רק מהאנשים שהולכים לעולמם. מה עושים עם הדירות האלה? הן חוזרות לשוק. אם זה היורשים שעוברים לגור בדירה הזאת, כי לא הייתה להם דירה, אז הם מפנים דירה להשכרה, התפנתה דירה. אם זה יורשים שיש להם דירה והם הולכים להשכיר אותה, אז הם מחזירים דירה להשכרה לשוק. ואם זה יורשים שרוצים למכור אותה, אז הם מחזירים דירה למכירה לשוק. בסוף של דבר 12,000 דירות, שזה רבע מהאנשים שהולכים לעולמם בכל שנה, 11,000 דירות,
זה חוזר לשוק. זה עוד משהו שצריכים לדבר עליו. ואתם תקראו את זה, יום אחד דברו, ידברו על זה בעיתונים, אתם תגידו, בדף של המחאה דיברו על זה. בדף של המחאה דיברו על דירות הרפאים, בדף של המחאה דיברו על הדירות של העריריים, ועל ההיצע הענק. בסוף של דבר, אלה הדברים שאנחנו צריכים להתמקד בהם. שינוי התודעה. אתם יודעים שלפני שנה, שכתבנו שיש בועה, הבאנו כל מיני תמונות של הבועה, אנשים אומרים, מה פתאום בועה? בישראל המחירים סבירים. ותבינו, 90% מהתגובות היו כאלה. המחירים בישראל סבירים. זה היה מלחמה מאוד מאוד גדולה, להסביר להם שאנחנו המדינה הכי יקרה בעולם במחירי דירות. שהעלייה בישראל הייתה הכי איומה בכל העולם. שאנחנו המדינה הכי, שיש בה הכי, שעולה הכי הרבה חודשי עבודה. אין בחודשי עבודה ממוצעים ואין בחודשי עבודה חיציוניים לקנות דירה. הדברים האלה לא ידעו אותם לפני שנה. גם, נכון, יש אנשים שיודעים, אבל הם היו מעט מאוד. שינוי התודעה בקרב הציבור, שינוי התודעה גדולה, לוקח הרבה מאוד זמן. וזה מה שאנחנו עובדים כל הזמן. סליחה. אגב, הייתה היום גם כתבה בערוץ אחד, השוק של ההשכרה מתחיל להתעורר, דירות חדשות להשכרה. מחר או מחרתיים, אני לא זוכר מתי, יש איזה פוסט מתוזמן, על זה שקבלנים מתחילים לקחת את הדירות שלהם שלא מצליחים למכור, ומעבירים את זה לשוק ההשכרה. נורא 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 פשוט. יש דירות, הם לא מצליחים למכור, הם מצליחים להשכיר. שלא לדבר על זה שיש ממש פרויקט שלם שקוראים לו מחיר להשכרה, מחיר למשכיר או משהו כזה. בעצם יקחו, כמו שיש הגרלות למחיר למשתכן, בתים חדשים שנבנים להשכרה, יהיו שם הגרלות להשכרה במחיר מפוקח, לטווח ארוך, הרבה שנים. בעצם, אתם אומרים, כן, אז מי שיזכה, אבל חבר'ה, גם מי שלא יזכה במחיר להשכרה, במחירים מאוד מאוד זולים יחסית למחיר השוק, אז גם שהוא יעבור לשם הוא יפנה דירה אחרת, וזה שוב יגדיל את ההיצע. זאת אומרת, יש לנו כאן לא רק בנייה עצומה של מחיר למשתכן, יש לנו לא רק C-C-C של הבנייה הפעילה, שיש לנו, אנחנו גם מדברים על 114,000 דירות שבבנייה פעילה, יש לנו את מחיר למשתכן, שזה משהו שכבר ייכנס בעצם לתוך הורידים של הישראלים. אתם מבינים? כל הבתים שישווקו מהיום בשנים הבאות, אין יותר מכרזים שבו יבואו הקבלנים ויתנו פי 4 או פי 5 ממה שמינהל מקרקעי ישראל מבקש. אין יותר. היום יזכה בקרקע רק הקבלן שיציע את המחיר הכי נמוך למטר מרובע. זאת אומרת, המכרזים יתהפכו. ככל שאתה תציע מחיר יותר נמוך, אתה תזכה בקרקע. וזה עובד. יש מקומות שנותנים בתים ב-500,000 שקל, 600,000 שקל, אז נכון, עדיין יש בתים יקרים מדי, אבל לאט לאט גם המחירים של מחיר למשתכן התחילו לרדת, וגם המחירים של הדירות בעקבותיהם הולכים, והקבלנים לא יכולים להחזיק לנצח. הם לא יכולים להחזיק בנצח מחירים גבוהים. אגב, אתם יודעים שהם כבר נותנים הנחות. אין דירה היום שהם לא נותנים לך או אוטו, או שכירות למשך שנה, שנתיים או שלוש, או ריהוט קומפלט, לך תבחר, או בקיצור, מחזירים לך בדלת האחורית 100-150 אלף שקל, הם רק לא רוצים שברשות המיסים יירשם שנמכר בית במחיר יותר זול ממה שהוא מאחר לפני זה. אבל זה הכל ישראבלוף, הוא כבר מוכר את זה בהרבה יותר בזול, ואנשים יודעים את זה. אנשים שקונים היום דירות, הם בעצם יודעים ויודעים בעצם לחלוב את הקבלנים, מה שנקרא, מתחת לשולחן. נותנים להם את זה, נותנים להם את זה, נותנים להם את זה, אבל גם זה יהיה חייב להיגמר, כי בסופו של דבר אנשים משווים, הם לא, בן אדם לא, הוא רואה פרסומת, בית 1.6, אז הוא לא יכול ללכת להוא ולהוא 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 ולהוא, הוא רוצה לראות ירידת מחירים, ובסופו של דבר זה מה שקורה. אגב, אתם יודעים שהקבלנים לקחו 43% מהנפקות האג"ח במדינה בשנה האחרונה. הם במצוקה נוראית. אין להם כסף כבר לצוף מעל המים. הם לא מוכרים דירות. הם חייבים להחזיר את ההלוואות לבנקים. הם לוקחים הלוואות, הם מנפיקים אג"חים. המצב של הקבלנים על הפנים, והם לא יוכלו להחזיק הרבה זמן. בסופו של דבר, הישיבה על הגדר זאת העסקה הכי טובה שכל האנשים במחאה עשו. הם יחסכו מאות אלפי שקלים בסופו של דבר. זה אולי זה לא ייקח חודשיים, זה אולי לא ייקח שנתיים. אבל בסופו של דבר, הישיבה על הגדר היא העסקה הכי טובה
שכל זוג צעיר עשה אי פעם במהלך חייו. ושאל תצטערו שלא קניתם לפני שנתיים, ואל תצטערו שלא קניתם לפני ארבע. אני אומר לכם, אין מה להצטער. כי בכל זאת, את ההלוואות האלה שאנשים לקחו לפני שנתיים, ולפני שלוש ולפני ארבע, הם יצטרכו להחזיר. ושהריבית תעלה, כמו שאמרתי, ושהמדדים יעלו, אנחנו לא יודעים לאן זה יכול להגיע. בסופו של דבר, יש לנו גם, יש עוד הודעה קטנה, שגם היתרי הבנייה, כמות היתרי הבנייה במדינת ישראל, נמצאת בשיא השיאים של כל הזמנים. ביולי האחרון ניתנו מעל 6,000 היתרי בנייה לבנייה, והיתרי בנייה זה משהו שבעצם מתחילים לבנות בחודשים הקרובים. היום, כמות היתרי הבנייה היום היא יותר מפי 2 אשר בשנת 2008. ביולי האחרון, בכל יולי, השנה לעומת שנה קודמת ולפני שנה, בקיצור, אנחנו פי 1.5 או פי 2 ממה שהיה בשנים האחרונות. אז אלה שמספרים לכם שהקבלנים יפסיקו לבנות, שיסתכלו מה קורה במדינה. היתרי הבנייה בסי, הבנייה הפעילה בסי. אגב, לא מספיק דירות חדשות, גם ביד 2, לכו סי הסיים של כל הזמנים בכמות הדירות למחירה ביד 2. כנסו להשכרה ביד 2. תראו כמה דירות במיידי, מיידי, מיידי, מיידי. עשרות אלפי דירות במיידי. חבר'ה, מי שצריך עכשיו להשכיר דירה הוא על הגובה. שלא יספרו לכם שבעלי הדירות מבקשים הרבה כסף בגלל המס על דירה שלישית. שלא יספרו לכם, אגב, יצחק לוי, המחירון של יצחק לוי, שהוא מפמפם לנו מעל כל בנומה עם כל העיתונאים המקורבים, שמחירי השכירות עלו ב6%, ב8% בכל מיני מקומות. אל תאמינו לאף אחד מהכתבות האלה. למחירים האלה שיצחק לוי טוען שקיימים, אין לזה שום תיעוד, לא בלמ"ס, בשום מקום אחר, חוץ מאשר בטלפונים שיצחק לוי הוא אומר שמספר והם רואים שהמחירים עלו. איפה הנתונים שלהם? איפה הנתונים הגולמיים? חבר'ה, עובדים על כולם בעיניים. יושב שם איזה אינטרסנט, קוראים לו יצחק לוי, שכבר ידוע, הוא כבר סיפר פעם שהוא קנה מלא דירות ליד האוניברסיטה. פתאום מספר לנו שליד האוניברסיטה המחירים עלו ב-20%. איזה עלה ב-20% ליד האוניברסיטה? סטודנטים ישלמו עוד 20% על דירות? בסופו של דבר, המדינה מלאה באינטרסנטים שמפמפמים ספינים ומציאות מדומיינת בתקשורת. ואלה שמשתפים פעולה, אני לא רוצה להזכיר את כל השמות של העיתונאים, אבל גם הם יסחרו לתת הסברים בוועדת החקירה. למה פרסמת את הדבר הזה בלי לבדוק? אז הוא יגיד, הביאו לי נתונים. אבל התפקיד שלך בתור העיתונאי זה לבדוק מה הנתונים האלה. מאיפה הם? איפה הדאטה? איפה הדאטה האמיתית? מאיפה היא הגיעה? בעצם העיתונאים האלה שמפמפמים את הנדלן, הם לא רק עושים הזניה של מקצוע העיתונות. הם משמשים כלי שופר של האינטרסנטים. בסופו של דבר, גם הם ישלמו את המחיר. ובלי שמות, אנחנו יודעים בדיוק מי הם, ואנחנו נבוא בחשבון איתם. כי הם גרמו פה לנזק אדיר, בזה שהם מפמפמים ומקבלים את כל הדברים של האינטרסנטים כמובנים אליהם, ואפילו לא מבקשים תגובה מאחרים, פשוט מפרסמים את זה. לפרסם שהייתה עלייה של 20% במחירי השכירות, באמת, באמת. אתה לא יכול לשאול אותו, רגע, אבל הלמ"ס לא אומר את הדברים האלה. מאיפה המספרים האלה? חבר'ה, אנחנו בתקופה של שינוי מגמה. ברגע שהלמ"ס, אגב, הלמ"ס, הולך לשנות את השיטה שעד עכשיו הוא דיווח, החל מ-15 בנובמבר, בעוד שבועיים, הדיווח הבא של הלמ"ס הוא כבר לא יהיה מקומי, כבר לא יהיה מדד אחד במדינת ישראל של מחירי הדיור. יהיה מדד לתל אביב, יהיה מדד לירושלים, יהיה מדד לצפון, יהיה מדד למרכז, יהיה מדד ליהודה ושומרון. בעצם תהיה הפרדה מבנית. אין סיבה שדירה בתל אביב שנמכרת ב3.5 מיליון צריכה לעבוד 20% מהמדד ותעלה באופן מלאכותי את הדירות בירוחם, בשלומי, בנהריה או במקום אחר. אגב, גם בתל אביב המחירים ירדו בגדול, ומי שנכנס לאתר מדלן שחזר ופרסם סוף סוף את הנתונים, אתם זוכרים כמה ביקשנו ממדלן לפרסם נתונים? הם היו תקועים עם נתונים ממאי. אז כן, היו להם בעיות, לפי מה שהם טוענים, היו בעיות עם אתר רשות המיסים, אתר ברשות המיסים די חסמו את הנתונים, היה להם קשה למשוך אותם, הם הצליחו למשוך אותם
והנה הנתונים של אתר מדען המעודכנים, כולם מוזמנים ללכת ולבדוק מה המגמה של מחירי דירות ארבעה חדרים במדינת ישראל בחודש אוגוסט 2017. המחירים נמוכים ב-2.3% מאשר בחודש מרץ 2017. בחמישה חודשים מחירי הדירות ירדו ב-2.3%. חבר'ה, זה דרמטי. לכו לרחוב ותבדקו מה קרה. המדינה מלאה במקומות שמחירי הדירות ירדו, וגם בחדות, בחודשים ספורים. ואלה נתונים אמיתיים מרשות המיסים. זה לא על המס שלוקח 20% מהמדד שלו מהמחירים הגבוהים בתל אביב. אלה נתונים אמיתיים של מקומות השוואה, של דירה ממוצעת, במקום X, במקום Y, במקום Z. אגב, שלא יספרו לכם שזה התמעיל. יש דבר מדהים. הרי אומרים, נעמו, המחירים יורדים כי אנשים קונים דירות זולות. מה מתברר? שזה ממש ההפך. בדרך כלל, באופן נורמלי, מחירי, כמות הדירות החדשות שנמכרות במדינת ישראל, היו בערך רבע מהדירות שנמכרות בשוק. בחודשים האחרונים, כמות הדירות החדשות, אמנם בירידה חדה, אבל דירות יד שתיים נמכרות אפילו פחות. זאת אומרת, התמעיל של הדירות החדשות עלה יחסית לשוק. כיום, כמעט 40% מהדירות שנמכרות בכלל במשק הן דירות חדשות. בעצם מי שקונה זה רק אנשים עם כסף שהולכים וקונים דירות חדשות. או בתור השקעה, דירה שנייה, דירה שלישית, יש להם כסף. אנחנו רואים שיש ירידה במשכנתאות. זה אומר שאנשים עם כסף גם קונים את זה כי הם לא צריכים הרבה משכנתה, כי הם לא צריכים משכנתה כל כך גבוהה. אז אנחנו אומרים בדבר כזה, אם יש יותר דירות חדשות יחסית מהדירות יד שתיים שנמכרות, אז בכלל המשקל, המחיר היה צריך לעלות של הדירה הממוצעת, והוא יורד. מה זה אומר? זה אומר שיש ירידה אמיתית בדירות יד שתיים, שאנשים ממש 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 מתפשרים במחירים שהם לוקחים, שהם מוכרים את הדירות. וזה יתחיל לתת את אותו תואב גם בחודשים הקרובים בהודעות של הלמ"ס, כי כרגע שמפרקים בעצם את הנתונים הארציים, לא למספר אחד, אלא לפי אזורים, אז כל אזור יעמוד בפני עצמו. לא תוכל להיות השפעה של תל אביב על כל המדינה. לא תוכל להיות השפעה של ירושלים על כל המדינה. אתם מבינים שתל אביב וירושלים היו כמעט 40% מהתמיל של הלמ"ס כאשר הוא בדק את מחירי הדיור. מטורף. זהו. זה נגמר, חבר'ה. זה נגמר. אנשים ביד שתיים מורדים מחירים. בקושי מוכרים יד שתיים. דירות חדשות בקושי מוכרים. הצעירים מחכים למחיר למשתכן. המשקיעים הזרים כבר לא פה. המשקיעים הישראלים היו פעם 34% מהשוק לפני שנתיים שלוש. היום 17%. וגם הם הולכים ופוחתים מחודש לחודש. המשקיעים מוכרים יותר דירות ממה שהם קונים. בסופו של דבר, ככל שמשקיעים, שכמות המשקיעים בשוק יורדת, זה אומר שכמות בעלי הדירות עולה. זה אומר שיש פחות ביקוש להשכרה. ויש פחות ביקוש להשכרה, מחירי השכירות בירידה. בניגוד למה שיצחק לוי אמר. בסופו של דבר, אנחנו לפני עידן חדש. חבר'ה, בחודשים הקרובים, אנחנו נחייך הרבה. המדינה משתנה, בזכותכם. לכו תשתפו בבקשה את הדף. לכו תשתפו את הפוסטים. תגיבו, תנו לייק. אל תתביישו, חבר'ה, תשתפו את הפוסטים האלה בעוצמה. כי זה הכוח שלנו, להגיע לכולם, לספר את האמת על מחירי הדיור בישראל. חבר'ה, מה שהיה הוא לא שיהיה. ואיך אומרים? The winter is coming. שיהיה לנו ערב טוב.